This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please visit LibriVox.org. And now, Genesis 28, Perek Chaf Chet. Vayikra Yitzchak el Yaakov, vayivarech oto, vayitzavehu, vayomer lo, lo tikach isha mibnot Knaan. קום לך פדנה ארם ביתה ותואל אבי אמך וקח לך משם אישה מבנות לבן אחי אמך ואל שדי יברך אותך ויפרך וירבך והיית לקהל עמים ויתן לך את ברכת אברהם לך ולזרעך איתך לרשתך את ארץ מגורך אשר נתן אלוהים לאברהם וישלח יצחק את יעקב וילך פדנה ארם אל לבן בן בתואל הארמי, אחי רבקה, אם יעקב ועשיו. ויר עשיו כי ברך יצחק את יעקב, ושילח אותו פדנה ארם, לקחת לו משם אישה, וברכו אותו, ויצב עליו לאמור, לא תיקח אישה מבנות כנען. וישמע יעקב אל אביו ואל אמו, וילך פדנה ארם. ויר עשיו כרעות בנות כנען בעיני יצחק אביו. וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל, בן אברהם, אחות נוויות, על נשב לו לאישה. ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. ויפגע במקום, וילן שם, כי בא השמש. ויקח מאבני המקום, וישים מראשותיו, וישכב במקום ההוא. ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. והנה מלאכי אלוהים, עולים ויורדים בו. והנה אדוני ניצב עליו, ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך, ואלוהי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. והיה זרעך כאפר הארץ, ופרצת ימה וקדמה, וצפונה ונגבה. ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך, ואשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזבך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. ויקץ יעקב משנתו, ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. וירא, ויאמר, מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. וישכם יעקב בבוקר, ויקח את האבן אשר שם מראשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. ויקרא את שם המקום ההוא בית אל, ואולם לוז שם העיר לראשונה. וידר יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוהים עמדי, ושמרני בדרך הזה, אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה אדוני לי לאלוהים. והאבן הזאת, אשר שמתי מצבה, יהיה בית אלוהים, וכל אשר תיתן לי, אסר אעשרנו לך. This concludes the reading of Genesis 28, Perek Chaf Chet.